נו מה? נראה לי איך על דגים. רגע, רגע, מעבירה, מעבירה. מעבירה, את עושה לו בייביסיטר, נשמה. לא, לא חרכתי. חרכת, כבר גמרת אותו, אז וי חרכת. לא, לא, הוא לא חרוך, הוא לא חרוך. הוא חרוך, לא נשאר כלום. טוב, ככה זה, נרדמתי בשמירה. לא יודע מה היית, את אוהבת דגים, את חבל על הזמן. למה דווקא? מקודם הייתי ממש בקטע של הארנבים. ארנבים לא ארנבים, הוא כל מה נדבק לך לאצבעות. תשחררי אותו הלאה, נשמע, גם אנחנו רוצים לאהוב אותו. טוב, יאללה, קח. תודה.